צהריים טובים, תודה לכל הנשארים. תודה למארגני הכנס על ההזדמנות ליטול חלק בדיון מעמיק מתוך דיאלוג מכבד ועל שהזמנתם אותי. הנושאים שעל סדר היום הזה מעסיקים אותי רבות. את הדברים שבחרתי לומר בזמן הקצר שהוקצב לי, בחרתי להכתיר בכותרת נשף המסכות של הממלכתיות. אני מקדימה הערת הזרה בדמות ציטוט מדברי פרקליט המדינה מאמש, גם אני פקיד, גם אם אני פקיד, זכותי לחשוב ולהביע דעתי בתחום עליו אני מופקד. וכפקידה חבולה, בעלת ניסיון, המבקשת להקדים תרופה למכה, אני מוסיפה כי השיח שנשמע כאן היום מפי אחרים ומפי אני, אין כוונתו לביקורת על הממשלה, אלא בדיון, בדיאלוג פתוח, במסגרת יום עיון אקדמי, בו מתלבנות גישות מגוונות בנוגע ליחסי משפט וממשל, המרכיבים את ההתמודדויות היומיומיות שלנו ואת הדאגות הכנות של כל אחד ואחת מאיתנו לדמותה של המדינה והחברה, דברים שנובעים ממרחב של אכפתיות. ישאל השואל ובצדק, מה לממלכתיות ולנשף מסכות? ומה הקשר בין שני אלו לשאלה בה עוסק המושב הנוכחי והיא, האם לגיטימי לכפור בכך שהממשלה תיוצא ככלל רק על ידי היועץ המשפטי לממשלה? מה מאזן הרווח וההפסד מהפקדת הייצוג המשפטי הממשלתי בידי היועץ המשפטי לממשלה ומניעתו בדרך כלל מגורמים אחרים על פניו? כדי שלא תהיו במתח, אקדים את המאוחר למוקדם. מטרתי אינה לשכנע כי מעבר ובנוסף לכל הטיעונים השגרתיים יותר, המצדדים בשימור הייצוג בידי היועץ המשפטי לממשלה בלבד ובהתנגדות להרחבת הפתח הצר הקיים היום לייצוג נפרד, שימור בלעדיות הייצוג בידי היועץ המשפטי לממשלה הינו גם מהלך ציוני מן המעלה הראשונה ונגזרת הכרחית מתפיסת הממלכתיות. הקריאה להפרטת הייעוץ המשפטי לממשלה על דרך של התרת ייצוג נפרד הינה חסרת תקדים ביחס לבעלי תפקידים אחרים. מה משמעות הבאת יועץ משפטי אחר שייצג במקום היועץ המשפטי לממשלה ונציגיו במקרים בהם היועץ לא מייצג כי לדעתו העמדה אינה חוקית? משמעות הדבר הינה שבירת עקרון חוות הדעת המחייבת והפיכת ההיגד המשפטי של היועץ המשפטי לממשלה להמלצה לאפשרות. היועץ המשפטי לממשלה הוא הגורם שהוא הפרשן של החוק ותפקידו לפרש את החוק עבור כלל הרשות המבצעת. האם התפקיד הזה הוא על תנאי? ואם לא מתאים לנו נביא אחר? זוהי קונסטרוקציה חסרת תקדים. אין אף בעל תפקיד אחר שאם עמדתו המקצועית לא נראית לשלטון, מחליפים אותו או מביאים לו מתחרה מהמגזר הפרטי. אין תקדים אחר לדרישה לפצל את האחריות המחייבת על משימה ממלכתית ולהוצאתה מהגורם הממלכתי שנבחר לכך לידיים פרטיות. לא כשמדובר באחריות ביטחונית, אין הצעה למנות יועץ ביטחוני פרטי לצד או במקום הרמטכ"ל שהוא שייעץ לממשלה כיצד להתמודד עם האיומים בגזרה הצפונית. לא כשמדובר בתחום הכלכלי, אין הצעה לסחירת שירותיו של כלכלן פרטי מקורב אידיאולוגית לממשלה להחליף את הנגידה או את ראש אגף תקציבים בקביעת שער הריבית או בגובה הגירעון. שוב, פקידים לא נבחרים, הס מלהזכיר. אין כרגע גם הצעה להקים משטרה פרטית. בדומה ובהתאם, אין סיבה להחריג את האחריות המשפטית על עמדות המדינה, ודווקא אותה להפקיד בידי שכירי חרב משפטיים פרטיים, על פני היועץ המשפטי לממשלה, נציג הממלכה. אנחנו בנשף מסכות. מישהו בעניין של קריאת ולו מסכה אחת ראשונה, מפניהם של טיעונים מתעתעים שגורים, מטרת המהלך המוצע של התרת ייצוג נפרד, איננה באמת כדי לאפשר לממשלה להיות מיוצגת כפי שנוהגים לטעון. שכן הממשלה מיוצגת וברמה הגבוהה ביותר על ידי היועץ המשפטי לממשלה ושלוחיו. פרקליטי מחלקת הבגצים ואנשי מערך הייעוץ המשפטי הציבורי אינם מייצגים את עמדתם האישית. זו האשמה מנותקת מהמציאות שעושה עוול למשרתי ציבור מהנאמנים ומהמסורים שיש, אלא הם מייצגים תמיד, הווה, עבר ועתיד, את עמדת הממשלה בגדרי הדין וברמה הגבוהה ביותר. תכלית התרת ייצוג הממשלה בידי עורכי דין כבקשתך הינה בעצם כפירה ברעיון של כפיפות לחוק. זו תפיסה שמשקפת במרכאות חוק על תנאי, חוק עד שלא מתאים לי למלא אחר החוק, ישראבלוף של חוק. אנו עוטים על עצמנו מסכה ממלכתית של מעוגנות ושל מדינת חוק, עד הרגע בו בנושאים מסוימים בהם התקשה הממשלה לקבל את הקביעה של היועץ המשפטי לממשלה לפי המהלך מסוים, חוקתי או מנהלי, אינו חוקי, ואז במקום לכבד את קביעתו המשפטית של בעל הסמכות המשפטית הגבוהה ביותר שנבחר על ידה עצמה לשם כך בדיוק, ובמקום להימנע מלעשות מהלך שפסול מבחינה משפטית,
פונים לקניית ייעוץ משפטי חיצוני שיצדד הפלא ופלא בעמדה התחילית של המערכת הפוליטית, לפיה כן ניתן לבצע את המהלך המדובר, גם אם הוא מחורר לגמרי וגם אם צבעו שחור בהיר. אומרי האמן לכל דרישה של דרג מדיני. גם אם הסמכות המשפטית העליונה ברשות המבצעת לפני שבגץ אמר את דברו, הוא היועץ המשפטי לממשלה, קבע כי מדובר במהלך מפונשר משפטית שיש לעצור ולא לנקוט בו מחמת אי חוקיותו, לא להמשיך לנסוע על גלגלים ראויים בכביש ללא מוצא לעברה של תאונה משפטית בטוחה. איזה בגדים נפלאים ומפוארים יש לך, אדוני המלך, מחרים היועצים המשפטיים החיצוניים בכל ערב. וכן, חוק ההסדרה בנוי לתלפיות הם מזמרים. ורק היועץ המשפטי לממשלה יש לו את התפקיד כפוי הטובה הזה, הקשה, אך ההכרחי, להישיר לא אחת מבט בבגדי המלך הווירטואליים ולשקף ביושר לשולחיו כי זה לא זה. צריך משהו אחר. זה לא חוקי. מוטב להתלבש בבגדי אמת משפטיים, כי בית המשפט יראה את המראות וישמע את הקולות. כי אין משילות בלעדי חוקיות. כי המשפט אינו נטל אלא נכס, ואינו חסם בגלגלי המשילות אלא דלק המאפשר אותה. כי זה תפקידו וזו חובתו, לייצג את המדינה ואת רשויות השלטון ולהבטיח כי פעולות רשויות המדינה תהיינה תקינות וחוקיות. סיפור קטן שמדגים את הסתגלתנות התבועה והמרצה וההבדלים בין ייצוג פרטי אל מול אופיו השונה של הייצוג הממלכתי על ידי היועץ המשפטי לממשלה, סיפר פעם פרופסור זמיר. סיפור שהראה בתחילת שנות ה-80. חבר הכנסת אברהם שפירה שימש כראש סיעת אגודת ישראל והיה איש רב השפעה באותם הימים. הוא שימש בתפקיד יו"ר ועדת הכספים של הכנסת, וכשהתפנתה משרת יו"ר הוועדה המייעצת של בנק ישראל, חשקה נפשו גם בתפקיד זה. התעוררה שאלה אם הוא יכול לכהן בשני התפקידים. זמיר, שסבר כי בין שני התפקידים שורר ניגוד עניינים, פסק שלא, ואמר לשפירה שבאפשרותו לבחור בין שני התפקידים, אך אין באפשרותו לכהן בשניהם במקביל. שפירה ניסה להשפיע עליו בדרכים ישירות ועקיפות ללא הועיל. לאחר זמן מה הגיע שפירה לזמיר והניח על שולחנו שש חוות דעת של בחירי עורכי הדין הפרטיים במדינה, כולן מסבירות שאין שום ניגוד עניינים ואין כל בעיה במינוי הכפול. כל זה לא עזר לשפירה, כי גם לאחר שקרא אותן לא השתכנע היועץ המשפטי לממשלה זמיר ולא שינה את דעתו, ובסופו של דבר שפירה לא התמנה לתפקיד יו"ר הוועדה המייעצת של בנק ישראל. אך פרשה זו לימדה את זמיר, לדבריו, שיעור בדבר הקלות הבלתי נסבלת של הפרטת התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה. לדבריו, לא הייתה בעיה לכל ראש ממשלה או שר שאינו שבע רצון מחוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה שמפריעה לו, ללכת ולצוד לו את חוות הדעת המשפטיות הפרטיות האחרות שתכשרנה את מבוקשו. זה לקח שעתיד היה להתחדד אף יותר בפרשת קו 300. טענתי היום הינה כי הפרטת הייעוץ והייצוג המשפטיים לממשלה לידי עורכי דין אחרים שאינם היועץ המשפטי לממשלה או שלוחיו, היא לא רק לא נחוצה ולא נכונה, אלא דווקא התנגדות כאמור להפרטת הייעוץ המשפטי הממשלתי לידי מייצגים פרטיים על פניו, היא מהלך ציוני מובהק והנגזרת ההכרחית מתפיסת הממלכתיות. כך שכל מי שציונות וממלכתיות חשובים לו, מוטב שלא יסתפק בתשלום מס שפתיים או בהתהדרות במסכה ממלכתית ותו לא, אלא יעמיק את האחיזה ואת הנטיעות של מוסד היועץ המשפטי לממשלה, שימשיך לתת מצילו ומפירותיו הטובים לרווחת כלל הציבור הישראלי, כשלנגד עיניו החוק, הגשמת האינטרס הציבורי והגנה על זכויות האדם. עוד מסכה מתעתעת. המצדדים בייצוג נפרד נוהגים להשתמש בדוגמה שנשמעת שובת לב. אם לכל אנס, לכל רוצח, לכל מחבל מגיע ייצוג משפטי, מדוע לממשלת ישראל לא מגיע מישהו שייצג אותה באופן נאמן? ומצד שני, העמדה המסורתית, לפיה המדינה מדברת בכל אחד והמנצח אשר על המקלה אינו היועץ המשפטי לממשלה, בלשונו של המשנה לנשיאת בית המשפט העליון השופט רובינשטיין, כידוע יש מדינת ישראל אחת וממשלה אחת, ויועץ משפטי לממשלה אחד ופרקליטות מדינה אחת שמייצגים את כל גופי המדינה. תזמורת אחת היא ומנצח לאחד במישור המשפטי, היועץ המשפטי לממשלה. הטענה לפיה אפשר להשלים עם הכרעותיו של היועץ המשפטי לממשלה כל עוד הללו נושאות חן בעיני השלטון, אך משעה שהיועץ מעז לפסול מהלך שלטוני מסוים מחמת היותו בלתי חוקי יש להחליפו ולאפשר ייצוג על ידי עורך דין פרטי, והמאדרין מוסיפים ברוח הימים הללו, אם לשרי הממשלה אין יכולת לקדם את מדיניותם, למה לנו בכלל בחירות? מזכירה לי את המשפט המפורסם של גראוצ'ו מרקס שאמר,
אלו הם העקרונות שלי, ואם הם לא מוצאים חן בעיניך, טוב, יש לי גם אחרים. ובכן, גם ליועץ המשפטי לממשלה יש עקרונות, שהמרכזי בהם הוא להקפיד כי עשייה השלטונית תתבצע בגדרי הדין. ולא, בניגוד לגראוצ'ו מרקס, אין לו גם עקרונות אחרים, הפוכים. הטיעון לפיו יש בעיה עם העובדה שהיועץ המשפטי לממשלה מייצג את האינטרס הציבורי, כי הממשלה היא זו שלכאורה משקפת את האינטרס הציבורי באותה נבחרת, הוא טיעון דמגוגי, שכן פשיטה כי הממשלה מייצגת את האינטרס הציבורי. על כך איש אינו חולק. ואולם היועץ הוא חלק אינהרנטי מעבודתה, מאפשר את המשילות ולא חסם של המשילות, שכן ייצוג האינטרס הציבורי על ידי הממשלה אינו יכול להתבצע שלא בגדרי הדין, שלא כחוק, והוא הרכיב עליו מופקד היועץ. פרשנות החוק באופן מנחה ואחוד ביחס לכלל הרשות המבצעת, והעובדה שהיועץ מייצג את הציבור צומחת מהסופה של יותר מ-200 חוקים שמעניקים תפקידים ליועץ כמייצג האינטרס הציבורי. הממשלה בוחרת כיועץ אדם וסומכת עליו שיפעל בנאמנות, שישקף ויבטא את ערכי המדינה, את הקונצנזוס הרחב, לא של קבוצה מסוימת. ומשעה שנבחר אדם כאמור, כל עוד הוא זוכה לאמונה של הממשלה ומכהן בתפקידו, התפקוד אינו יכול להיות לרבעים או לחצאים, אלא תפקיד מלא הכולל את כל ההחלטות שהוא מקבל. אלו שמאשרות את החלטות הרשות המבצעת, ואלו שפוסלות את אלו ביניהן שאינן בלתי חוקיות במקרים המתאימים. בדיוק כפי שהדברים אמורים בכל בעל תפקיד אחר. ההתלכדות סביב ערכים בסיסיים משותפים, בייחוד בעידן של חברה מקוטבת משוסעת, היא שבונה את המסגרת של המדינה. אין לבלבל בין מוסד נבחר, כנסת, לבין מוסד שמשקף את הערכים המאחדים בית המשפט. לשניהם יש מקום, ואת המקום של שניהם יש לשמר. מסכה נוספת שיש לקעקע אינה שטיפת המוח המצערת אך האפקטיבית, המצליחה לייצר ניגוד או סתירה בין משילות לבין חוקיות. עמידה על חוקיות הפעולה השלטונית אינה פוגעת במשילות, אלא מגשימה אותה. צריך וניתן, וזו זכות גדולה, לתת שירות משפטי לממשלה. ודאי כשמדובר בארץ שלא גמרה עוד להיבנות, כציוויה של אמו המנוחה של השופט רובינשטיין לבנה. ואולם, ייעוץ וייצוג בנאמנות לא יעשה בסתירה לשלטון החוק או מחוץ למסגרתו. השירות המשפטי חייב להינתן דרך המסננת החוקית, על מנת שהתוצר יהיה גם חוקי, גם עמיד בפני ביקורת שיפוטית. כי חוקיות המהלך היא פן הכרחי במדיניות. כמו שאסור לחרוג מגדרי התקציב, כמו שנכון לבחור בחלופה הטובה ביותר מבין חלופות הפתוחות, כך גם צריך לוודא שהפעולה תהיה חוקית ולא תרד לשוליים. אז מה הקשר בין ייצוג נפרד לציונות וממלכתיות? בעיניי יש שלוש דמויות מעוררות השראה בעת החדשה. בנימין זאב הרצל, אליעזר בן יהודה ודוד בן גוריון. המאחד בין שלושתם הוא חזון מפעים, לא יאמן, שתורגם על ידם לעשייה משמעותית ששינתה את המציאות ויצרה יש מאין. מזה זמן מוקרן הסרט דוד בן גוריון אפילוג. רבים התלהבו מהסרט, שבו והתרפקו על המורשת, על המחשבות שמעורר האיש שרוב מה שנעשה פה היה בזכותו. על מהותן של מנהיגות, ציונות, על חזון. גם הנהלת משרד המשפטים הוזמנה לצפייה משותפת בסרט, שאכן יש הרבה מה ללמוד ממנו. אבל אם באמת רוצים לאמץ את עמוד השדרה של מורשתו של בן גוריון, הרי שזו מגולמת במושג הממלכתיות, שהוא גם רכיב בהשקפה הציונית. אחרי גאולת העם היהודי במסגרתה של מדינה ריבונית בארץ ישראל, הגישה הממלכתית שפיתח בן גוריון והגשים אותה בהקשרים רחבים, הייתה חידוש הממלכתיות היהודית גם כמערכת עקרונות של התנהגות פוליטית. כאידיאולוגיה של מעבר מגולה ומיישוב למדינה והחלפת סקטורים וגישות תנועתיות למוסדות מאחדים שלטוניים המבטאים מסורת ממלכתית. מוסד היועץ המשפטי לממשלה הוא דוגמה מובהקת למוסד כזה. בן גוריון שב והתריע על כישלונותיו הממלכתיים של עם ישראל והזהיר מפני הרסנות הפנימית התבועה בפלגנות מתמדת. הבאנו איתנו מן הגולה הרגלי התפוררות, אנרכיה, חוסר אחריות ממלכתית, חוסר ליכוד לאומי. ובין אתגרי הציונות בעת החדשה, הוא מנע את ההכרח להתמודד עם המסורת הממלכתית הבעייתית שגובשה בעת העתיקה, ועם המסורות האנטי-ממלכתיות שגובשו בעת הישיבה בגלות. מנגנונים שנשענו על פיצול, פילוג ואי השלמה עם סמכות לאומית נתפסו בעיניו כמושתתים על יסודות גלותיים והרסניים. וכמי שתמיד לא רק נאה דרש, אלא גם נאה קיים, פעל בן גוריון באופן עמוק ורוחבי לשיקום מלא של הכושר הממלכתי בכמה הקשרים מהותיים. גם כדי לייצר מציאות בעלת מסורת ממלכתית דמוקרטית, אך יעילה ובת קיימה. התפיסה הממלכתית גורסת כי כיבוד הסמכויות של מוסדותיה הם הביטוי לשמירה על ריבונותה של המדינה. ולפיכך, עמידה על ייחוד הייצוג המשפטי של מדינת ישראל בידי אורגן מדינתי אחד, שהוא היועץ המשפטי לממשלה, שהוא ממלכתי ומקצועי וניטרלי,
מעבר לכל הנימוקים הטובים האחרים שתומכים בכך, היא גם ביטוי מובהק לתפיסה ציונית של בן גוריון, של קהילה שמחנכת את עצמה לחיים ממלכתיים כחלק מתהליך המעבר ההכרחי מיישוב למדינה. תפיסה זו באה לידי ביטוי בפירוק המחתרות ואיחודן במסגרת צה"ל, בהתנתקות מופגנת והכרחית מדפוסי ההסכמיות של המוסדות הלאומיים טרום הקמת המדינה ומעבר למוסדות הלאומיים של מדינת ישראל. גילום הממלכתיות במוסדות המדינה. המדינה שייכת לכולם, ואף מפלגה אינה יכולה לטבוע חזקה על מוסדותיה או חלק מהם. גישה זו הכתיבה שורה שלמה של מהלכים מכוונים שעיצבו את דמותה של מדינת ישראל כמדינה ממלכתית בצורתה שהייתה מקובלת מאז ועד היום. בן גוריון התנגד למשל להמשך קיומו של תפקיד של ראש המפקדה הארצית של ההגנה, שהיה בעיניו חריג ומיותר במסגרתה של מדינה ריבונית, בה מי שנשא באחריות על הביטחון היה שר הביטחון מטעם הממשלה והרמטכ"ל כמפקדו של הצבא. תפיסה זו הנחתה אותו לא רק בעניינו של הצבא, אלא גם, ותראו עד כמה זה אקטואלי, גם בהבניית שירות המדינה כמנותק ממפלגות. כבר בהסכם הקואליציוני הראשון כלל בן גוריון סעיף בדבר קבלת פקידי מדינה על יסוד בחינות שנערכות על ידי ועדה בלתי תלויה. התפיסה בוטאה בכך שמוסדות המעניקים שירות חיוני, והשירות המשפטי הוא שירות חיוני, יימצאו בתחום הממלכתי. תפיסה זו נכונה בעיניי גם בנוגע לייעוץ משפטי שיינתן רק במסגרת ממלכתית. הדבר הודגם גם ביצירת זרם החינוך הממלכתי, בהבניית לשכות התעסוקה שלאט לאט התנתקו מהקשר שבין מפלגה, הסתדרות ותעסוקה, ובסופו של דבר נוצר מוסד ממלכתי בניהולו של משרד ממשלתי ובפיקוחה של מועצה ציבורית. החזון, מדינת ישראל כמדינה ריבונית שאיננה בבחינת גוף זר שמתנכר, אלא משאת הנפש של דורות של חולמים וגולת הכותרת בתהליך ההגשמה הציונית. גם מה שנגזר מהחזון הזה הוא ברור. שלטון החוק הוא תמצית הווייתה של המדינה. החוק מייצג את עקרונות האחדות, האחידות והסמכות שנעדרו מן המערכת הפוליטית, חסרת הריבונות של היישוב והתנועה הציונית. הגישה הברורה, החד משמעית הנגזרת מתפיסה זו, הינה אחדות, אחידות וסמכות גם ביחס למוסד הממלכתי שנקבע לייצוג משפטי לממשלה. הוא היועץ המשפטי לממשלה, ולא הפרטתו לידיים פרטיות בכל סיטואציה משברית בה נתקל מי מהצדדים. עוד נגזרת מכך היא החתירה המתמדת לזיהוי האינטרס הכללי, צמצום הפיצול הפוליטי, ההרסני, וחתירה לקיומם של מוסדות ממלכתיים אחידים הכפופים לסמכותה הבלתי מחולקת של ממשלת ישראל. כך ביחס לצבא ממלכתי אחיד, כך גם ביחס ישיר בעיניי בנוגע לקיומו של הרמטכ"ל המשפטי האחד, הוא היועץ המשפטי לממשלה. התפיסה הממלכתית בוטאה בשינוי הסדרים יישוביים ותנועתיים והמרתם בהסדרים ממלכתיים. צבא אחיד ולא מטה ארצי נפרד של הפלמ"ח בצה"ל, חינוך ממלכתי מול זרם עובדים במשטר זרמים בחינוך, שירות תעסוקה ממלכתי מול לשכת עבודה בשליטת הסתדרות העובדים. תמיכה, מה שנגזר מכך בעיניי הוא גם תמיכה ביועץ משפטי לממשלה מדינתי אחד, במקום עורך דין שכיר חרב פרטי לכל שר ושר, בכל עניין שהדרג המיניסטריאלי מתקשה לשאת בעולו של החוק, הוא המשכה הברור של תפיסת הממלכתיות. בתפיסה דומה במובן זה שהיא לא פקפקה בעליונותם של המוסדות המשפטיים, ודאי לא בהתגורם חדשות לבקרים, אחז גם ראש הממשלה מנחם בגין שלושה עשורים מאוחר יותר לבן גוריון. בוויכוח שמתקיים היום בשאלת היחס הלגיטימי בין דרג פוליטי לדרג משפטי, ובשאלת היחס הכללי למוסד היועץ המשפטי לממשלה ועצמאותו, אנחנו נמצאים במרכז מורשת בגין, אז כדאי להיזכר גם בדבריו של מנחם בגין באחת מישיבות הממשלה בשנת 79, בה אמר, ואני מצטטת: אני רוצה לומר שליועץ המשפטי לממשלה במדינת ישראל יש מעמד מיוחד. בגלל אותו מעמד, הממשלה אינה מתערבת בשיקולי היועץ המשפטי לממשלה. לא משרד ממשלתי ולא הממשלה בתור שכזאת. היועץ המשפטי הגיע למסקנה מסוימת, הממשלה לא תבטל אותן. אין לה סמכות לכך ואסור לה להתערב בשיקוליו. ואז אחד השרים מאיר לו, הוא אמר: אדוני ראש הממשלה, כמובן שאי אפשר להורות או לבקש זאת, אך אולי בכל זאת היועץ המשפטי ישקול עיכוב הליכים בעניין זה? ואז מנחם בגין אמר לו: אני חייב לבקש שתוותר על ההערה הזו ושהיא תימחק. מה שאתה אמרת זה בדיוק ההפך ממה שאני אמרתי, וטענתי לגבי מעמד היועץ המשפטי לממשלה, היה היועץ משפטי לממשלה לפני הפרופסור זמיר, ואני לא התערבתי בשיקוליו כהוא זה, והיו לנו שיחות רבות על עניינים שונים. אותו הדין גם לגבי היועץ המשפטי הנוכחי. יש לו מעמד שלפיו מסמכותו לקבוע דברים, ואנחנו לא נתערב. זה חל על כל רשויות הממשלתיות והרשויות הניתנות לפיקוח הממשלה. אני מבקש לרשום ולמסור הודעה זו בפומבי. הממשלה דוגלת בעקרון עליונות המשפט על כל רשות מרשויותיה המבצעות של המדינה, לרבות הממשלה עצמה.
אני מבקש את השרים להקפיד על כך, כי כל הרשויות ימלאו ללא סייג אחר צו בית משפט ויבצעו בנאמנות. מסתבר עם כך שאפשר גם אחרת. מסתבר ששילוב בינלאומיות זקופת קומה, משילות, והכרה בהכרח לכבד את מערכת אכיפת החוק ולקבל את עולה בהבנה או בכבוד, הינו אפשרי. אם תרצו, אין זאת אוטופיה. יש שיר שאני מאוד אוהבת, של ינקלה רוטבליט, שנקרא בנימין זאב. בשיר מונה המחבר כסממנים של נורמליות במדינה יהודית שהוקמה אחרי 2000 שנות, את קיומם של גנב, זונה ושוטר עבריים כדלקמן. בנימין זאב, לגנב העברי הראשון כבר ניקו את השליש, ובלילה מלכה עברייה משוטטת בכביש, ושוטר עברי ראשון מבריח לכלא חשיש. רק דרך אגב, כדי שתדע, ואם תרצה, אין זו אגדה. אם בין סממני הריבונות והציונות שמונה השיר בהומור, נספר גם קיומם של שוטר וגנב וזונה עבריים, כך לפחות במסגרת ספירת המלאי הציונית, ניתן גם למנות ולהתגאות בקיומו של פרויקט ממלכתי מהמעלה הראשונה, הוא מוסד היועץ המשפטי לממשלה, שאחראי לפרקים מפוארים בקורותיה של המדינה הזאת, ואף על פי כן, ולמרבה הצער, לא זוכה בהכרת טוב הולמת והוגנת על כל הטוב המצטבר שהוא השפיע ומשפיע על החברה הישראלית לדורותיה. אין לי כל ספק שבלעדיו, ובמתכונת אחרת, המדינה הייתה נראית אחרת לגמרי. המשכו של השיר, אגב, הינו, תשטוף את האפר מן העיניים, בנימין זאב. תשטוף את האפר מן העיניים, שים יד על הלב, ותגיד לי, ככה ראית? ככה חזית? ככה רצית?